שלום. שלום. אני בית, אני מורה. אני מורה. והוא מורה. אני מורה כי אישה אני. מורה אישה. הוא מורה כי איש הוא. מורה איש. אני מורה והוא מורה. אנחנו מורים. אנחנו מורים. מה אנחנו? מורים. מורים. יפה, מורים. אתם תלמידים. אתם תלמידים. אתה תלמיד. אתה תלמיד. את תלמידה. את תלמידה. גם את תלמידה. אתם תלמידים. ואתן תלמידות. אתן תלמידות. ואתם תלמידים. אנחנו מורים ואתם תלמידים. מה אנחנו? מורים. מורים, יפה. אנחנו מורים. מה אתם? תלמידים. תלמידים. טוב. טוב מאוד. שמי בית. מה שמך? אברהם שמי. אברהם שמך. שמי בית ושמך אברהם. שמו אברהם. שמי בית ושמו אברהם. מה שמך? כלב שמי. כלב. טוב. מה שמך? נתן שמי. יפה, נתן. מה שמך? דבורה שמי. יפה, דבורה. מה שמך? רבקה שמי. רבקה. טוב. מה שמך? יעל שמי. יעל. יפה. כלב, נתן, דבורה, רבקה, יעל. יפה. זה חלון. חלון. זה חלון. וזאת דלת. זאת דלת. חלון, דלת. חלון, דלת. אברהם, קום. בוא אליי. שוב אל הכיסא. שב. טוב מאוד. כלב, קום. שב. טוב. רבקה, קומי. שבי. יפה. נתן וכלב, קומו. יפה. שבו. טוב מאוד. דבורה ויעל, קומנה. טוב. שבנה. יפה. נתן, קום. לך אל הדלת. לך אל הדלת. יפה. טוב מאוד. שוב אל הכיסא. יפה. שב. טוב מאוד. יעל, קומי. בואי אליי. טוב. שובי אל הכיסא. שבי. יפה. קומי.
שבי. טוב מאוד. כלב ונתן, קומו. לכו אל החלון. לכו אל החלון. יפה. בואו אליי. בואו אליי. טוב. שובו אל הכיסאות. שבו. יפה מאוד. יפה. דבורה ורבקה. קום נא. לך נא אל הדלת. לך נא אל הדלת. יפה. שוב נא אל הכיסאות. שוב נא אל הכיסאות. שב נא. קום נא. שב נא. קום נא. שב נא. יפה מאוד. יפה. כלב, קום. יעל, קומי. לכו אל החלון. לכו אל החלון. יפה. לכו אל נתן. לכו אל נתן. יפה. איה נתן? נתן, יפה. שובו אל הכיסאות. טוב מאוד. שבו. יפה. רבקה, קומי. בואי אליי. יפה. לכי אל הדלת. לא, זה החלון. לכי אל הדלת. יפה. טוב מאוד. שובי אליי. שובי אליי. טוב מאוד. לכי אל הכיסא. שבי. יפה. תלמידים טובים אתם. תלמידים טובים. כלב, קום. לך אל יעל. לך אל יעל. מי יעל? יפה, היא יעל. יפה. שוב אל הכיסא. שב. יפה מאוד. יפה מאוד. תלמידים טובים אתם. תלמידים טובים.